מחונך, מסורס, מחונך לצרכים, נהנה בפעילות, טוב עם ילדים, מתורבת כמו שרואים, חכם מאוד, כלב נהדר. זו בטי, מעורבת בינונית מתוקה, בת שנה, מעוקרת ומחוסנת, היא חמה, היא טובה, חכמה מאוד, כלבה נהדרת, נוחה מאוד, טובה עם ילדים, מחפשת בית אוהב וחם. ווייט, כלב בלונדיני מעורב, בן כ7 חודשים, מחוסן ומסורס, חביב מאוד ושמח. שמו של הכלב זה אינדיאנה ג'ונס, ובקיצור אינדי, והוא מגזע רועה שוויצרי לבן. זה גזע שהכירו בארץ רק לפני כמה שנים. יש 2 מגדלים בארץ, אני השני, הוא בן 2.5. השני יש לו ממש 5 כלבים וכבר היו לו המון גורים, כמה עשרות גורים. זה בי.ג'יי, הוא בן 5, הוא בורדר קולי מעורב עם שועלי, זה כלב מאוד מאוד פיקח, והוא מחונך לצרכים, הוא רגיל להיות בבית, הוא לא עושה בעיות, הוא יכול לנסוע באוטו, והוא עושה בעיות, זה כלב שקט, שאנחנו רוצים למסור אותו למשפחה שיש לה גישה לכלבים, בגלל שהוא כלב מאוד מיוחד.